ואז השני, האם הדעות שלך על טורקיה השתנו מאז המאומרה? בהחלט. כן, כמו, מה היה קודם ומה... לפני כן הייתה לי, בגלל שאני חצי טורקי, הייתה לי פינה מיוחדת בלב לטורקיה, ובגלל שהמשטר שם השתנה והפך להיות אנטישמי באופן בלתי רגיל, אנטישמי, לא אנטי-ישראלים, יכולים לספר עד מחר שהם לא, שהם אנטי-ישראלים, זה הם אנטישמי ממש. אני לקחתי את זה מאוד מאוד קשה, כשבטורקיה הייתה רעידת אדמה לפני כמה שנים, אני השתתפתי באיסוף תרומות, ציוד, צמיחות, דברים כאלה, ושלחנו את זה לטורקיה, מתוך אהבה לטורקיה, אבל לטורקיה שהייתה אז, לא לטורקיה של שני הגזענים, ארדואן ודאוטולו. ואני חושב שהמצב מבחינת היהודים בטורקיה הופך להיות רק יותר ויותר קשה, לכן זה לא רק אפילו העניין של המרמרה, אלא בכלל, כל מה שקורה בטורקיה הוא דבר רע מאוד, רע מאוד. אז למה אתה אומר שזה לא, זה לא אנטי-ישראלי וזה אנטי-שמי? כי למה אתה חושב ככה? כי הם טוענים שלא. מכיוון שהצעדים שממשלת טורקיה מבצעת, הם אמנם מנסים מדי פעם להגיד שהם לא אנטישמים, אבל האמת היא שליהודים היום בטורקיה מאוד מאוד קשה, ואתה יכול לדבר פה עם כל מיני אנשים כאן במסדרון הזה שיספרו לך על המשפחות שלהם בטורקיה, כמה קשה להן. כמו, אתה יכול לתת דוגמה כאילו? כן, יש לי חבר פה שאבא שלו הוא איש עסקים בטורקיה, והעסקים שלו נפגעו מאוד מאוד מאז שממשלת ארדואן עלתה. הוא נאלץ למכור חלק מהם, לצרף שותפים לא יהודים טורקים, בשביל שלא יהיה לך עסק שלו חזות יהודית, כדי שיחשבו שזה עסק טורקי כשר, והוא נפגע בצורה בלתי רגילה. מעבר לזה שיש גם הרבה גילויים של אנטישמיות במהלך הזה, בקיץ האחרון היו דברים נוראים שם, בתי כנסת, וגם התבטאויות אנטישמיות של אנשים מהממשל, ליד הממשל, אנטישמיות ממש. הדעות שלך על טורקיה השתנו מאז המרמרה? לא, בכלל. אוקיי. מה, כאילו, מה היה קודם, וכאילו, מה הדעות שלך? אני מחבב מאוד את המדינה הזאת. כן. אני חושב שיש לה תרבות מאוד יפה. כן. אני חושב שכמו כל מקום, יש שם אנשים שפחות מחוברים לישראל, ואנשים שיותר. ביקרתי שם פעם אחת, וממש נהנתי. מה המצא? אני מפורסם. ומה עוד? אתה היית במכר עכשיו? כן, מאוד. כן? כמעט הייתי באיסטנבול. אתה לא מפחד? כן, כמעט הייתי באיסטנבול בקיץ, וברגע האחרון ויתרתי בשביל טיסה אחרת, אבל הייתי אמור להיות שם 4 ימים. אוקיי. מאוד קיוויתי, ציפיתי לזה. אז אתה לא מפחד לנסוע לשם עכשיו. How's your opinion about Turkey changed since the Mavi Mara? It's bad. It's terrible because it's not just in Turkey, it's all over the Islamic and the Arabic world, and I feel fortunate for them that they cannot live in a freedom and they cannot live their own life, and someone always have to tell them what to do, and it's just going and get radical, and so it's a fortune. Well, how is that linked to what happened with the ship with the Marmara? Marmara, yeah. It's all this whole war getting radical, violent, radical, violent. It's bad. It's all together. Someone always put the blame on someone else instead of fixing the problem. And you know what? I believe that it's all the Shi and Sunni fight. This is going to get extreme every year and it gets all over the world, all over the Islamic world, and it's just looking for to put the blame on someone. So they're putting the blame on Israel, you think? Of course, that's easy. Okay. The Jewish. The Jews. Oh, so it's the Jews. Okay. It's explained a lot of the anti-Semitic problems all over the world and many, many, many years ago, thousands of years, anti-Semitic problems. And it's easier to put the blame on someone. What's interesting is that in Egypt and in Jordan, where we have peace, we don't have this... we don't have this problem, we don't find it, and if it grows, someone put it down because they understand that the Jewish it's not the problem, or Israel it's not the problem,
they live their own life with peace with us, so they don't put the blame on us. Mm. And this is how you can get an idea how to live a life without putting the blame on someone. Are you angry at the Turkish people? I am angry about all the radicals that leads those ideas, those crazy okay. ideas. It's idea and it penetrates to people that suffer and people that, you know, have a hard life, and it's easy to penetrate to their heads. And okay. this is how they use it. So you think most Turkish people agree with, let's say, sending the Marmara, and they agree with that? I don't think all of them agree to send the Marmara. Okay. I think it's radicals. It's always a group of radicals that control the opinion of others. And I believe that each person on his own mind want peace, want to live in peace, want to live peacefully, want to live nice, with a way to afford himself a normal life. But radicals always take the loud voice. Mm. Always their sound more. I don't think all the Turkish are bad or all the Turkish are want to do harm for someone. I just think the radicals take a big part of it. ממש לא. האם הדעות שלך על טורקיה השתנו מאז המאומה? השתנו. הייתי נוסע בשנה, פעמיים, שלוש לבלות שם. אני כבר 4-5 שנים לא נוסע. למה? בגלל כל האנטישמיות והשנאה. בגלל שאתה מפחד שיעשו לך משהו, או בגלל... גם וגם. בגלל שאתה אנטי וגם ש... גם מפחד, גם המבטים הם לא מבטים של אוהבים, אבל פי שאני יודע שהם רוצים מאיתנו פרנסה. אבל אני לא אתן פרנסה למישהו שמסתכל עליי ושונא אותי, ואולי יביא לי דקירה בגב בלי שאני ארגיש. לא, לא. אם אתה כועס על העם הטורקי? על העם הטורקי? לא, אני לא אוהס. אני חושב שרוב העם הטורקי הוא עם בסדר. אבל הקיצוניות שם שהיא ברמה גבוהה, והמיעוט, אני לא קורא זה מיעוט, כי רוב הטורקים בחרו את ארדואן, אבל הרוב שם שונא אותנו, אין מה לעשות. תודה. איזה עדה אתה? אני פרסי. אוקיי, טורקיה. מאז המאומרה, האם הדעות שלך השתנו? לא. לכיוון שמאל אולי יותר. כן? נו, למה? כי... למה? ומה זאת אומרת שמאל? כאילו, תסביר לקהל. שמאל, זה מביא מה שההתנהגות של ישראל גורם, מובילה לאט לאט יותר דרך הרמות. חשבתי על זה אז, אני רואה את ההוכחה לזה עכשיו. אוקיי. אז אתה חושב שישראל היה יותר אשמה? לא, לא, לא. אין פה... זה לא עניין של מה שקרה שם. העניין הוא שזה תוצר של... זה אחד מהתוצרים. אין פה... זה לא שהצד השני היה נחמד במיוחד. זה לא שאני לא אוהב את טורקיה. טורקיה זה דיקטטורה לא סימפטית. אבל מה שקרה זה סך הכל... זה אחד מהסממנים של התנהגות... של ההתנהגות של ישראל. כלומר, תוצר לוואי כזה. הנה, זה כללי כזה. האם מאז המאומרה, הדעות שלך על טורקיה השתנו? כן. מה היה קודם ומה עכשיו, כאילו? לפני זה לא הייתה לי דעה מאוד נוקבת. גם עכשיו היא לא מוחלט, כאילו, היא לא השתנתה באיזשהו אופן מוחלט. פשוט... את יכולה ללכת. כאילו טורקיה סונה אצלי כמשהו, כמדינה... בוא נגיד, היא יותר עלתה על פני השטח כמדינה ש... עוינת, בוא נגיד. אוקיי. מאז כאילו אני לא חושבת יותר לטוס לשם או משהו כזה לאיזה בטן גב. אז לפני זה היית חושבת כאילו לטוס לשם? כן, זה שיקול. שיקול ביטחון. כן, אז עכשיו לא, כאילו, בגלל מצב ביטחוני, את מפחדת, בקיצור. אוקיי. מה שקרה עם המאומרה, מאז הדעות שלך השתנו על טורקיה. לא חשבתי על טורקיה. אני לא חושבת על טורקיה. גם אז ולא היום? כן. משהו פוליטי. מאז המאומרה, הדעות שלכם על טורקיה השתנו? לא היו מאוד גבוהות כבר קודם. אוקיי, למה? שאלה, אוקיי.
אתה מדבר על מה? טורקיה המדינה, טורקיה העם, טורקיה... האמת כן, זה מחולך לשתיים. קודם כל העם ואז האנשים. סליחה, המדינה ואז העם. אז טורקיה המדינה היא ממש מדהימה. העם, אלה שנתקלתי מהם, היו ממש ממש נחמדים. היית בטורקיה? כן, כמה פעם. המנהיגות שלהם קצת חד צדדית בעייתית, נקרא לזה. אתה יכול לפרש את זה קצת? אני מתאר לעצמי שאפשר לנחש מה המניעים שלהם, אבל מה שהם עושים בפועל מגנים כזה על צד אחד בצורה די עיוורת. הצד של הפלסטינאית או הצד שלהם? אוקיי, פלסטינאית, אוקיי. וזהו. אוקיי. אז אפילו לפני המאמרה הרגשת ככה? בגדול כן, בגדול כן. אוקיי. זה על טורקיה, אז מאז המאמרה, האם הדעות שלך על טורקיה השתנו? כן, השתנו לא במעט. כמו? מה היה קודם, מה היה עכשיו? לפני כן זה היו יחסים מאוד טובים. היה משהו נורא נקי, גם מבחינה פוליטית וגם, אתה יודע, התיירות שם וכל ה... זה המקום נורא חיובי. ואחרי כל המאמרה זה קיבל אסוציאציות קשות וגם יחסים פוליטיים מאוד קשים, שהפך להיות מקום מאוד עוין. הרבה אנשים לא רצו, לא מגיעים לשם. היית נוסעת לשם? ייקח לי כמה שנים, אני חושבת, כדי להגיע לשם שוב. עד כדי ככה, אוקיי. ואת חושבת שזה גם, כאילו, זה רק הממשלה, זה גם העם הטורקי? אני חושבת שזה הממשלה בעיקר. לדעתי, העם שם הוא גם נפגע בעצמו, במיוחד כל מה שקשור לתיירות ולמסחר שם, שאנחנו היינו צרכנים מאוד גדולים שלהם. אנחנו פרנסנו אותם מאוד יפה. והם גם נפגעו מזה, אבל לדעתי יש שם צד מאוד גדול בעם עצמו שגם מושפע פוליטית ומתנהג פוליטית. ברמה שלא רצו למכור לישראלים, ליהודים בפרט.